שלום לכולם, אנחנו נלמד היום על שטח מלבן, בואו נתרגל קצת, שאלה ראשונה, סעיף א', מה שטח המלבן המודגש? אתם רואים פה? יש פה מלבן, שואלים אותנו מה השטח שלו, וסרטטו מלבן, למעלה מלבן נוסף, שונה מהראשון שאינו חופף לראשון שיש לו אותו שטח. אז בואו נראה מה השטח המלבן הזה. המלבן המודגש זה המלבן הזה, בואו נראה מה השטח שלו. בואו נראה מה האורך שלו. זה 1, 2, 3, 4, 5, 6. מה הרוחב? 2 סנטימטרים. אתם רואים שפה אומרים לנו שזה סנטימטר, וגם זה 6 סנטימטרים. והשטח של המלבן הזה שווה לאורך כפול רוחב. שטח מלבן שווה אורך כפול רוחב. זוכרים? אז השטח שלו שווה ל-12, מה? נכון, סנטימטרים רבועים. למה? כי הכפלנו 6 סנטימטרים כפול 2 סנטימטרים. סנטימטר כפול סנטימטר, סנטימטר רבוע. ומה עוד אומרים לנו? לסרטט מלבן נוסף, שונה, שיש לו אותו שטח. אז אם זה 12 סנטימטרים, מה עוד יכול... איזה מכפלה של A כפול B צריכה להיות שווה ל-12 סנטימטרים? אז A יכול להיות מה? נכון, 3, ואז B מה יהיה? נכון, 4. 3 כפול 4, 12 סנטימטרים. אז אם אנחנו ניקח למשל את המלבן הזה, הוא בא על אותו שטח, נכון? למה? איך אני יודעת? האורך שלו 4 סנטימטרים, הרוחב שלו 3 סנטימטרים, נכון? והרי הגעתי לתשובה. זה המלבן שלנו. קל? קלי קלות. אני מקווה שזה גם ברור. עכשיו הנה, אתם רואים את השאלה? תעצרו את הסרטון, תנסו לענות בעצמכם על השאלה הזאת. חשבו את שטחו של המלבן. מה אומרים לנו? כל יחידה כזאת היא סנטימטר. אז בואו נספור. סנטימטר 1, 2, 3, 4, 5. אז אני יודעת כבר שהאורך הזה הוא 5. מה? סנטימטרים, נכון. ומה יהיה האורך הזה? 4 סנטימטרים, נכון? מה שטח המלבן? אורך כפול רוחב. זוכרים? האורך הוא 5 סנטימטרים, הרוחב 4 סנטימטרים, סך הכל 20 סנטימטרים רבועים. למה רבועים? 5 סנטימטרים כפול 4 סנטימטרים, סנטימטר כפול סנטימטר, סנטימטר רבוע. זאת התשובה, כן? שטחו של המלבן, תשובה. שטחו של המלבן הוא, נכון, 20 סנטימטרים רבועים. יש לנו פה תשובה. הנה נעבור לשאלה הבאה. גם בשאלה הזאת אתם מוזמנים לעצור את הסרטון, לנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. והשאלה הזאת, ציירו מלבן ששטחו שווה לשטח הצורה הנתונה. אז בואו נראה למה שווה הצורה הנתונה. בואו נראה כמה ריבועים יש בה. זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. השטח, בואו נקרא לה א', שווה ל-8 יחידות שטח. בסדר?
אז אני צריכה לצייר פה מלבן, פה, ששטחו שווה. אז 8 זה, אם אני אצייר 2 כפול, למשל, רגע, 2 כפול מה? נכון, 4. יהיה שווה ל-8. אז אני אקח פה 2, ואני אקח פה 4, והנה המלבן שציירתי, ששטחו גם 8 יחידות שטח. נכון? זה 2, זה 4, אורך כפול רוחב, שטח מלבן שווה אורך כפול רוחב. והנה הגעתי גם ל-8 יחידות שטח. אז אני הגעתי גם לסוף השיעור, ואתם מוזמנים להיכנס לאתר, להקשיב לסרטונים נוספים, להעיר הערות, לשאול שאלות ולשתף ולהצליח, להתראות בשיעור הבא.